מאוד פה? כי לא יודעת, פה זה אליטה פה, סליחה, זה לא... פה זה האליט, דה קרם דה לה קרם, של דרכה. אז אני רוצה להזמין אל הבמה שלושה גברים, גבריים, בעלי שיעור קומה, שתורמים לחברה, לא סתם מבזבזים אוויר ומים ואוכל. לא, באמת. שלושה. הנה, אחד, בואו, טעם, יפה. עוד אחד ועוד אחד, ואנחנו בינינו טריו. אריה חדל, אריה חדל. אריה, אריה. לא משנה לי, לא המוצא, לא הגובה, לא התרגיל, כלום. כל אחד מכובד, יאללה. שלושה גברים גבריים, תיזהר כפרה, תגיע לחום שלום, אני לא צריכה לעניין את זה. יאללה, עוד שניים, נו. אפשר בדמות גבר? נו. מה איתך למשל, אדוני נכבד? לא, אתה חייב אשתך, רואים. אני מכבדת את זה, כשיש לי חייב אשתו לי את זה. מי עוד? שניים, עוד אחד. מה איתך עם החולצה הלבנה? בוא, ספורט, יאללה, בוא, ספורט אלגנט, בוא. למה לא? לא, בוא, זה לא דבר קשה, בוא כפרה לך, בוא, בוא, יופי. לא, אל תגיד לי שלום, בוא, תעמוד כאן עכשיו אתה תהיה, בוא, בוא, אוקיי, תודה רבה. יפה, הנה הוא בא, תעבור את כל השורה, תנו לו, תתרוממו, תנו לו לעבור. בינתיים אני אספר לכם את זה. שחת הגיעה לסטלבט, שחת הגיעה לרופא ואמרה לו, תקשיב דוקטור, ואני לא מרגיש לו. מה שאני לא עושה, הוא לא מרגיש טוב. אז הוא אמר לה, מה? הוא אומר, אתה יודע, לא, זה לא זה כבר. מה שבינינו זה כבר לא זה, וזה, זה, מה עושים? אז הוא אמר לה, תקשיב, אני רושם לך פה כדורים, אבל תקפידי, יום לקחת, יום לדלג. יום לקחת, יום לדלג. הבנתם? יום לקחת, אמרה לו, בסדר, יום לקחת, יום לדלג, יום לדלג, אל תדאג. טוב, לקחה, הלכה. עבר כברת זמן עברה, ופוגשים אותה בסופר עם העגלה מלאה אוכל. הוא אומר, מה שלומך? אני אומר, בסדר. איפה בעלך? הוא אומר, בעלי נפטר. אז הוא אמר, מה? הכדורים לא עזרו לו? הוא אמר לה, כדורים עזרו, הדילוגים עברו אותו. טוב, בוא נעשה. בבדיחות מקבריות אני יודע, אבל מה לעשות? שמך מלא. מנחם. ומאיכן אתה? מגבעת שמואל. אז התפלחת. בסדר? ומאיכן אתה? שמך, קודם כל שמך המלא? שוקי דרעי. שוקי דרעי, מאיכן אתה? מיהוד. יפה, אז אתה מקומי, אבל מילוי. יבוא. שמך המלא? שחר שלמה. מאיכן אתה? תל אביב. מה אני רוצה מהם? דבר מאוד פרוץ ונחמד. קצת ספורטיביים בחיים, אני רוצה... תוציא את הידיים הכיסים, זה לא מכובד. תכניס את הבטן גם. גם אתה. אנחנו לובשות מחטא והם באים ככה. כאילו, אני טורחת, מכניסה את הבטן, תענפת, להם לא אכפת. הבטן לא הולכת לבד, קדימה. לא, תעבדו על זה. לא רק אני צריכה לסבול. מה אני רוצה? שים לב, קונטרה ימינה. מה אתה מחזיק שם? קונטרה ימינה את הבטן. טוב שזה רק תמיד. קונטרה שמאלה, לא להתעקן סתם. קונטרה קדימה, שזה לא בעיה בשבילכם, קונטרה אחרת. עוד פעם, אני אבש ימינה. לא, אתה סתם עושה ככה, אני מתכוון קונטרה ימינה, ככה. כן, בדיוק. ים תיכונית, ינדיאנה. קונטרה שמאלה, קונטרה קדימה, זהר. קונטרה אחרת. יאללה, בוא נעשה את קובי, תן לי. זוכרים, כן? למה אתה עומד ככה ברפיון? אל תהיה ברפיון, תהיה גבר. תהיה סמרטוט. זכה לו משתך. חביבי יעני! אני בעלת. יעני הלילי! ים סהר עני! זהה. מנהר יומני! חביבי יעני! אבל אדם שלך, לא יודע, מה שלך לא תקין? בסדר, בוא נגיד בסדר.
לא, אני רואה, שנייה, אני סטיב אוסטין, אני רואה מהכל. לא, שנייה, נדע. בוא לבד, מוחד פתח. חביבי, יעני. זה נחרץ. יעני, יעני. הם תחומים מבוס. תודה שזה מתייעץ לתור לי בשושו מה...